ושירים מאירות, כי אלה הנפשי תאור. נפשי חמדה אצל ידיך, לדעת כל עצורתך. מיני דברים בכבודך, אומר לי בי אלודך. עד ידע תדברך נכתבות, ששמעת דבר בשירי ידידות. אספקותך ולא ראיתך, עד מחה אחנך ולא ידעתיך. ויד מביאך וסוף עבדך, תגמילה ערבות עודיך. גדולתך וגבורתך, תימוי לתוקף לגבולתך. תימו אותך ולא כפי ישך, עם שילוך ברוב חזיונות, ממך אחד בכל דמיונות. ויחזו בך זקנה ובחרות, שיער ראשך בשיבה ושחרות. זקנה ביום דין ובחרות ביום קרב, כאיש מלחמות ידיו לא אוהב. חדש כובע ישוע בראשו, מושיר על ימין עוד שמור הקודשו. טללי אורות ושעונים לה, וצלותיו רסיסי לילה. יגבר לי, יחפץ לי, והוא יהיה גיר לתרץ לי. עתם טוב, אז דמו ראשו, וחק על מצח קודשם קודשו. וחל וחבות מצוותיו תטלים שחורות, נביא הצדק צבי תפארתו, ילנה הראש שמחתו. סגולתו תינה בידו עטרת, צניף מלוכה צבי תפארת. אבל נוסעים לצען עד איזה דינה, מאשר יעקבי בן הדינה. תבואו אליי וקוראי אליו. צח באדום, לימושו אדום, מומד בדרכו, בפורו מאדום. קשר פנים הראה לאגב, תמונת אדוני לנגד עיניו. עוצר לעמו, אבי יפאר, יושב תינו, עולם להתפאר. ראש דבך, אין גורם ראש, דור הדור, עם דורש, רעד ראש. שיר המשון, שירה מעליך, אלים נגיד, תרמר את נהרה. תהילתי תהיל ראש פטרת, ותפילתי תפון כדור. תהיה שמוקש בעיניך, תשאיר ירושה. ברכתי תעלה לך משביר, ותחזר כמו לי צדיק אביר. וברכתי תנענה לראש, וכל תחת וכנזת מלראש. תערב נסיכי עליך, כי נפשי תעבור אליך. מי ימלא גבורות אדוני, Yeah.
ברוך אתה ה' אלוהינו מלך העולם, אשר בחר בנו מכל העמים, ונתנו לנו תורתו. ברוך אתה ה' אלוהינו מלך התורה. ויעש כן אהרון מול פני המנורה אל הנרותיה כאשר ציפה אדוני את משה וזה מעשה המנורה מקשה זהב אדירך אבירך מקשה כמראה אשר הראה אדוני את משה כן עשה את המנורה ברכו את אדוני המבורך, ברוך אדוני המבורך לעולם ועד. ברוך אדוני המבורך לעולם ועד. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר בחר בנו מכל העמים, ונתן לנו את תורתו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן.
אדוני אלוהינו מלך העולם אשר בחר בלבנים טובים ורצה מדבריהם הנאמרים ברוך אתה אדוני הבוחר בתורה ומשה עבדו וישראל עמו ונביאי האמת בצלם וישוב המלאך הדובר ויראני כאיש אשר באו ויאמר אליי מה אתה רואה ואומר ראיתי מנת מנועת זעולה וגולה על ראשה ושבעת יתיה עליה שבעה מוצקות כנרות אשר על ראשה ושניים זיתים עליה אחד ממין הגולה ואחד על השמאלה ואן ואומר אל המלאך אדוני לאמור מה אלה אדוני וים המלאך הדובר בי ויאמר אליי הלא ידעת מה הם האלה ואומר לו אדוני ויען ויאמר אליי לאמור זה דבר אדוני הם זרובבל לאמור לא מחיל ולא בכוח כי ברוכי אמר אדוני צבאות מי אתה הגדול לפני זרובבל במישור והוציא את האבן הראשה לשמועות חפלה ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם בצוק עולמי צדיק בכל דורות האל הנאמן האומר ועושה המדבר ומקיים שכל דבריו אמת מצוות נאמן אתה הוא אדוני אלוהינו ונאמנים דבריך ודבריך נדבריך אחור לישוב ריקר תראה נאמן ורחמן אתה ברוך אתה אדוני האל הנאמן בכל דבריו אמן רחם על ציון כי לב חיינו ועמך ישראל תושיעה אמנו ברוך אתה אדוני שמח ציון לבנינו אמן שמחנו אדוני אלוהינו באליהו הנביא עבדך ובמלכות בית דוד משיחך ומראה ימינו ויתגאל ליבנו על כיסאו ישב זר ולא נתפנו עוד אחרים את קודם כי לשם שלך נשבעת לו שלא יכתן לבוא לעולם ואל ברוך אתה אדוני מגן דוד אמן על התורה ועל העבודה ועל הנביאים ועל יום השבת הזה שנתת לנו אדוני אלוהינו לקדושה ולמנוחה לכבוד ולתפארת על הכל אדוני אלוהינו אנו מודים לך ומברכים אותך מברכים לך בפי כל חי תמיד לעולם ואל ברוך אתה אדוני מקדש השבת אמן
לך למשפחתו. כשם שזכו לגדלו למצוות כנזכו לחכו, לטובה, לחוקה, ולמעשים תורים. הגיע רצון מלפני אבינו שבשמיים, שיזכה להתמיד בתורה, בבריאות הגוף ובשלמות הנפש, וימצא חן ושכל טוב בעיני אלוהים ואדם. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. אמן, אמן, אמן. ולבקשה מיוחדת המשולשת בתורה, אני בעצם משתמש בסמכות שנותן לי הקהל הזה להעביר לך את הברכה העתיקה והרעננה הזאת שלא נעשה לך. של אלוהינו ואלוהי אבותינו, ברכנו בברכה המשולשת בכתובה בתורה. ברכך אדוני וישמרך. כן, רצון. יאר אדוני פניו אליך ויתנך. כן, רצון. שא אדוני פניו אליך וישם לך שלום. כן, רצון.